שמי נעמי יצירתילי, והיום אני אראה לכם הדרכה איך להכין נרתיק חמוד לאוזניות. מה שנצטרך להכנת הנרתיק זה בד בצבע שאוהבים, זה לא בד דק, זה בד כותנה יחסית עבה, לבד, לא גזור לעיגולים, פשוט לבד רגיל, רוחסן קטן, זה רוחסן של בערך 7-10 סנטימטר, אני לא לגמרי בטוחה, אולי תכף אני אמדוד, מספריים טובות, ואם אתם משתמשים במכשיר חיתוך כזה, תכף אני אסביר עליו יותר, אז אתם צריכים גם משטח עבודה. אני אתחיל מלגזור 4 עיגולים, 2 של הבד ו2 של לבד. הלבד מבפנים הוא בשביל לשמור על האוזניות, שלא יקבלו מכה, שיהיה להם מקום נעים וחמים להיות בו. יש לי מכשיר מיוחד לחיתוך עיגולים, אפשר לקנות אותו בחנויות של תפירה או חומרי יצירה. אני אראה לכם כמה זה פשוט לעבוד איתו. יש לו דוקרן כמו של מחוגה, ומסביב יש לו סכין שהיא נגללת מסביב וחותכת את זה, ופשוט עובדים, מחזיקים את זה חזק, דוחפים למטה חזק, מסובבים את הדבר הזה למעלה, בעיגול, וזה יוצר עיגול מושלם. אם אין לכם מכשיר מיוחד לחיתוך עיגולים, אתם בעצם צריכים לחתוך עיגול שהקוטר שלו זה הגודל של הרוחסן, אז תמצאו לכם משהו עגול בבית, למשל מכסה של צנצנת, תסמנו לכם עיגול ותגזרו. אז בעצם עכשיו יש לי 4 עיגולים, כמו שאמרתי, 2 עיגולים של הלבד זה יהיה מבפנים, ושני עיגולים של הבד הצבעוני זה יהיה מבחוץ. מה שאני עכשיו עושה, לוקחת רק 2 חלקים, אחד מכל צבע, שמה אותם ביחד וגוזרת באמצע. אני לוקחת חצי אחד מבין 2 שיצאו לי, יש לי חתיכה אחת של לבד וחתיכה אחת של בד, אני מצמידה אותם לרוחסן כדי שאני אוכל לתפור אותו. אני שמה את הרוחסן שהוא כלפי מעלה, ואת החלק היפה של הבד מצמידה לקצה. ממש ממש ממליצה לשים סיכות בכל צורה שהיא, כדי שתוכלו לתפור את זה בקו ישר. נתפור פה בקצה. אחרי שתפרתי פה בקצה, אתם יכולים לראות, בעצם כשאני אקפל את זה החוצה, יראו את הרוחסן כמו שצריך, יראו את הבד בצבע הנכון, ולא יראו בכלל את קו התפר. אז זאת הבדיקה שלכם לדעת אם סידרתם נכון את הבד והרוחסן אחד על השני. אחרי שסיימתי צד אחד, אני עוברת לעשות את הצד השני. שוב פעם, אני לוקחת את 2 החלקים ביחד, והרוחסן כלפי מעלה, החלק היפה, הפוך, על הרוחסן, עד הקצה שלו, מיישרת את זה בקו ישר. שוב פעם, שימו סיכות, אל תוותרו על השלב הזה. ונתפור בקו ישר. כמו שאתם יכולים לראות, יש לי כבר את 2 החלקים מחוברים. אם תסתכלו מאחור, יש לי בעצם פה קו תפר, ובצד השני קו תפר, אבל לא רואים בכלל את התפר מבחוץ, וזה היופי. מה שנעשה עכשיו, זה ניקח את 2 החלקים שעוד לא עבדנו איתם, שהם שלמים, נשים צד יפה על צד יפה, כמובן שנשים סיכות מסביב, ונתפור עיגול מושלם מסביב. אבל שימו לב, תתחילו לתפור מאחד הקצוות של הרוחסנים. ברגע שאתם מגיעים לחלק הזה של הרוחסן, אתם חייבים לפתוח אותו קודם, ממש לפתוח עד הסוף, ואז להשלים את התפירה, אחרת לא תוכלו להפוך את זה החוצה. אז להתחיל לתפור מאחד הקצוות, לא משנה איזה, ללכת חצי עיגול, לפתוח את הרוחסן
ולהמשיך בחצי עיגול השני. אוקיי, תפרתי הכל, יש לי עיגול מסביב כמו שאמרתי לכם, אפשר לראות את זה כמובן משני הצדדים, והרוחסן שלי פתוח, כל מה שנשאר לי לעשות זה להפוך את זה בעדינות. וזה מוכן. אם אהבתם את הסרטון הזה, תירשמו לערוץ שלי, פה למטה, או שזה בעצם פה למטה, ונתראה בהדרכה הבאה.